להבין? יכול לתת לו כובעים? עלה לי המשחק הזה 15 שקל. שווה את כל הגורה או ש... אתה עושה? מה? מה יפה? ואדי. שחק איתו. ואדי. יאללה, בוא. בוא, בצ'קיטוס. בצ'קיטוס במיניקוס. קח את זה. אתה מחבק אותי. אני מחבק אותך, אתה דפור. נכון, אתה עושה דברים יותר סוטים. רגע. אתה חולה בלשתי? כן, ברור. אתה לא חולה, מוכנס. אפשר לעשות את זה בלייב. תעשה סטארט. נו. רגע, טס? משהו כואב לי בתחת. אז אתה נוגע לי בתחת. בסוף, מה יש לך? תעלה, המדלדל שלך קופץ כבר. אתה מאיפה? פבלו הידל ברגן? מה זה? אתה לא קולט עליי, חולה גנריה. אני אסיפי לי זה. זהו, נו, סתם. או-או-או-או. הקשאת עליי, המניאק. הקשאתי עליך, אה? איאן סטייק. פעם הזה שלי מתנתק. להחזיק את זה ככה שזה לא יתנתק. מה תגיד את עצמך פה? זה ענק. קפה, לא יודע. אתה נוגע בזה, כאילו זה... מה זה איאן? אוי, כבדי בו. סטייק. תראה, אבדי. אבדי בדי בן בדי בדי בדי. ודה ודה או, עם החוש של תחת אני לא טוב יותר טוב אני מנסה אחי, וואי או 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 וואי, זה טוב אחי לא, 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 אני רוצה יותר עכשיו זה בי זה בי בתוך הפרצוף שלך, אני וואו, מה אני עושה עכשיו? אתה איקס, אתה איי יו, וואי וואי. אה, אתה כבר מתרגל לשליטה. תחוף לו לפרצוף. מה? עשתה חיבורי השבנים. נכון. נכון. זה הדבר הזה. מה, יש לך עוד הרבה זמן אפילו לעשות את זה. אחר כך זה קשה, כאילו, כמו מגיע לאיזה 100 נראה לי. מה, אתה נותן לי יד ביד? איזה גיי זה? ששש, מפריע למקצוע עליו. למקצוע עליו. עוד טיפה. איי, עשית לעצמך בעיה עם זה עכשיו. יסן, נארס. לא שמת לב. בום. תלך אני הולך כמו קינקו. ג'אנג ריבילס. כשהתאבדתי ריכוז שתי אחת. יד לתוך התחת. לא מגיע. או, מגיע. למה הם עולים על איזה? אוי, איזה תנוחה מגניבה. רגע, ככה. רגע. אוי, יופי. אוי, יופי. שיט, שרתי פה בקט. אוי, עדיין המגניבות. לא יפסל פה. אני לא אתרסל פה, אני אתן לבדי פייט! ימי סורדה! יוי! לא, אפשר, אבל הוא נראה לי הוא יתפק אותי עכשיו. מה? שיגרת את עצמך כמו ברורס, מה זה? לעשות טלפורט. וואו, טוב אבל, אתה יודע, הוא כבר הגיע לחצי כאילו ב... לא, איי מביל. טוב, אתה יכול לסגור אותה. אם אתה רוצה. אתה רוצה יותר, הלאה, קשוט עליי. אוקיי. נותנת משחק חיי. הופה! מה אתה? מה אתה לסמק? וירגיליור ג'רוי. אוי, ג'בלה. לא! זהו. X, A, Y. אוהב, ניסות על הלא רואי. בי, ג'מון. יאבד לזה. איזה תזמון, יום מחבל למשחק גם. בבקשה. X, Y, B, לא, אני נותן לו פייט. אתה לא נותן לי פייט, איזה בל מסריח. וואי, מה זה?
אני מסיים אותי. בוא תמשיך. להפך, אתה תהיה יותר טוב, לא? קורקתם לקבוצה שלו, אז אתה תהיה לבעלי. איך הוא עלה? מה? אתה פוזה כזה... יכול להישאר ככה לנצח כאילו, מה זה? סוג. זה היה. נו, תצמד לדירה אותו. זה אני או שזה מגרה אותי באופן מפתיע? גם לא נצמד. 25 שניות, אני לא רוצה להלחיץ אותך. יאללה, יאללה, ודיק, אתה יכול. ודיק, יאללה, במפסעה. כן, כן, חפה. אוי, זה נעים. בי, בי. יאללה, בי, בי. בי, בי? יאללה, בי, בי. מי, מי? בי ואחר זה רק. וואי. יאללה, תקרוב. אתה יכול, ודיק. אני מאמין לך. אני כבר הייתי פותר את ודיק מלנסות לעלות זה, אבל אני עושה את זה. 4, 3, 2. איי, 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 קצת. בוא נגדיע עכשיו, נשחק עשור. לא, אתה נכון, נכון. חוזר להתחלה. תיזהר עם הזה, כי זה... נכון. או! נו? תעשה 1-on-1. אתה עושה מה? ואני אחד מתחת. זה איך נשמע. אתה עושה עם הזה גם. מה הם עושים אחד השני? זה כבר איזה טרוריסט, כל הזה. זה לא שם בלעד על זה. איזה היגיון. מה יש לך? לא, זה זה. תתפיל אותו מחדש. זה אתה, נכון? כן. מה, דלדל הזה יש לך? אני חושב שבזה, מה זה השקיעו בפיזיקה? זה אתה? כן, אחי. מה זה השקיעו במדלדל? נכון. רדיק, לא השקיעו במדלדל שלו. השקיעו. מה? שאתה מתקשה כבר בזה. מה? תעשה כבר... מה זה זה? מוחד יוגה. הוא טועם לעצמו את הפה, מה זה? אה, לא עשתה כזה. עשית לעצמך, בוא נגיד שעשית לעצמך ולוודיק, התחלה מאוד קלה, כאילו. עכשיו ודיק יעשה לך בכוונה קשה, אני מכיר אותו, יעשה לך עם יד ככה, אה. איך אני עומד עליו? זה שלי. נתתי לך אותו, לא? ג'ר עם... ודיק, מה אתה... אתה שק בשמיים? מה זה הדבר הזה? ודיק, תראה את זה קשה. עוד פעם, דוד, אתה רואה את כל הזמן. זה קשה. הוא עושה ככה כל הזמן. מרוב התרגשות. ממה, מה, הדלדל שלה שיפול? קצת האמת. אני חושב שבמשחק המשך, ודיק? במשחק המשך? צריכים לעשות עם נשים. עם נשים. ולמה כבר יכול להיות בדלדל? שלה. באמת? חשבתי שהשינה. וואו, היית איזה כואב זה? איך עושה שפגעת כזה? עזוב שפגעת, אתה ראית איפה אורך שפגע שלו נכנס, ותראה איפה הוא נכנס. או. זהו, נעשה עוד משהו, שזה לא... עושה אני דופק אחד ימין, רק... זהו, ככה, תעשה. זהו, אני סתם להקשות עליו. אה, יצא. לא, ודיק טוב, ודיק נותן... עלוף וזה... לא, משום מה לבדיק נוח לראות דברים מדי. רק לי. נו. אני רק רוצה לדעת אם הם לקחו את הרעיון הזה כגימיק והם אמרו וואלה זה הצליח. מה לעשות? משחק הבא מצידי שיעשו עם חיות מצידי. נו? לא יודע מה זה קשה, נו, מה, תדבק עם העליון ועם אתה... עם שתיהם, גם... אני מנסה. וואי ובי. זה לא... אה, עם שתיהם בו זמן. כן, גם עכשיו. אפשר? נו, 12 שניות, נו. תפסיד. A ו-B. אתה לא תצליח, לא תצליח. A, עזור, B. אתה לא תצליח. תעלה. תיפול עליהם, תיפול 5, 3, 2, 1, תפסיד. יצא. יצא. יפה.
אני כבר אין לי עצמי מפסיד. הנה, לכן לזאת קצת, התאמצת יותר במשחקים אמיתיים, סתם. אפילו בשחמט אני לא מזה יפה. לא, ואני כתוב אותך, ואני כתוב בזה. מה? ואני כתוב, אין פיסטינג לפרצות שלו, אני חייב לדעי. פיסטינג עצמי הוא עושה. יאללה, עכשיו כולם מחכים לדוד. אה, זהו, אחלה. בסדר, אני אחרי זה. טוב, טוב, לא. עוזבים אותך. אנחנו פה רק מדברים בלב. פסקוס. מביאים ביד עליי? לא, אנחנו עושים mount your friends. כמו אמיתי. מה שאתם רואים במסך זה מה שאנחנו עושים עכשיו בצד. באמת? מגניב. יפה, נו, דוד, אתה מתקדם. עוד, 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 עוד. אוי, יו, יפה, יפה. מצב, אין מצב, אין מצב, אתה נופל. לא, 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 דוד. יפה, יפה. איקס, לא, איקס, איקס, איקס. זהו, זהו. אתה יודע איך אני מתחרפן עליך. עוד טיפה. בי ו... בי, בי, בי. בי, בי. רגע, בי. זהו, זהו. יבן, כן, הוא עושה לך קושי צורה. יפה, דוד, אתה משתפר. אה, זה מלחיץ. זה היה שעשה את זה ברשת, כן? סמק, מי מציא את המשחק הזה? יש את זה לפלייסטייש? זה אקסקלוסיבי למחשב, נראה לי רק לזה. פדיק. היי, פדיק, התחלה שלך על הפנים. כן, שמתי לב. רגע, אי אפשר לתת שתי אנשים? נו, אני לא מצליח לדבר כל תחת. שמפסדתי, אה? לא, לא, לא. פדיק, אתם נתן. פדיק, תחשוב שאתה עכשיו זה יתרון. אתה באולימפיאדה, הנה, הנה. יש לי עוד מספיק זמן, זה השאלה כמה אתה עושה. הנה, הנה. תדבק, זהו, עזוב את זה. זהו, נדבקת. אני צריך לעזוב מתי שזה מגיע. זה איך הוא מתאמץ, כאילו, באמת עולה. זהו, אכלת זין. זהו. אי, יסיין, מוכרס. ואדיק אכל תבוסה כואבת. הייתי כל כך קרוב. תקל איך עשינו. והייתי כל כך קרוב. וואי, סמק, תקל אני כאן. מה זה, ואדיק, מגדל פאפל, מה עשינו? הייתי כל כך קרוב. אז לא בעשינו, עכשיו אני אראה לך מה זה קרם אמיתי. זה ליגת האלופות. ליגת אלופות. משחק ממכר, אה? נכון. זה ציון זה קיבל. ציון זה קיבל לך ציון? רגע, מה זה טורנמנט מוד? Survivor? מה זה? Everyone together last climbing wins. Single bracket elimination with automatic matchup. Double elimination? רגע, מי זה אחד? אני לא יודע. לא יודע. ואני? אה, בטוח? כן. אני עוזר את זה. מה? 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 מה אני עושה? זה אמריקני היחיד שאני מכיר שהוא לא שחור. מה? בוא, דוד, דוד, אני מוצא תנוחות מוזרות מול. עוד פעם יד בתחת. דוד עובד עם בתחת. תמיד עם יד בתחת. אתה אומר מה יש לבד, דוד? אני אוהב יד בתחת. שמעתם את זה לראשונה פה. לא! בהתחלה שמתי לב שזה לא על זמן. כן, זה כאילו רוצים שגז תגיע לגובה, כל אחד. עכשיו זה יהיה הזמן. מה? לא. זה לא הזמן. אז תמצא את זה שאתה רוצה להכשיר אותי. תעשה לי איקס. זה הכשלה? עכשיו הזמן. מה אתה צוחק על וואי על וואי? איי ובי. בי. בי. לא, זה בסדר, בסדר. איקס. כל הכבוד. אוח, זה... מניאק. עכשיו
לעשות בזה כל הלילה, מה המשחק? טוב שלא הגזמת, אתה משחק נגד אנשים כל הלילה? נראה לי. נו? לא, אני לא מכיר את הכפתורים שלה. אני חושב שאחרי שהבסת את ודיק, אתה אמור להכיר את זה כמו ספץ. הבסת אותי, אני מתבייש בזה. הבסת אותו פעמיים, לא סתם, הוא עושה לך פעם אחת שחשבת 100%. נו, דודי. פעם אחת אמרתי. במזל של ההתחלה יחסית, אבל... זה מזל של ההתחלה, אם אתה מוצא בהתחלה אתה זה... וואי. איך הכנסת את עצמך לבצב הזה? או, עכשיו אתה רגל בתחת. איקס... איי, תפסיק להתדבק על הרצפה תמיד, תעלה כבר למעלה. שמתי לב בן. בי. אל תה... כמו שאתה מצטקר. נעזור בזה. איי. או... יש שם מזל אחי, יורים שכל. כן, זה כך. או, וואו, יאללה, כזה ש... אבל, אתה הולך לך חזק. אולי. גייז. זה הבא, איך? איקס. איקס, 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 איקס. או. זה יהיה לי קשה. בין הסרט לסרט. או, אני אוהב על אותם אנשים. אמור להכיר את זה. מה? מה? אתה אומר, אתה פעם בשוק שלו, הכנסת לו. נו. זה לא קל, תשמע. וואי. איקס, איי. הכנסת את עצמך יותר מדי רגליים באזור אחד. בי, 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 זה סיבוב לבי. דבק עם הרגל איפשהו, נו, דבק עם הרגל. וואי. כן, כן. עכשיו וואי. כל השאר, כל השאר, איקס. איקס, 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 איקס. בי. בי. זה היה. בי, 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 בי. קצת נוחה הזאת. יפה, יפה, יפה. נו, נו, הטיפה. איי, וואי. איקס, איקס. בי, בי. אתה צריך בו זמן איתם. בי, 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 בי. אי אפשר. סתם. נו, נו, יש! מדיק. אתה נגדי? אתה נגדי ראונד אחרון? שיאללה, ראונד אחרון, חבר'ה, אני קודם, נכון? מה? אני ב... דגל רשתי. טוב, שאומר לכל העולמים שלי. טוב, אני מתחיל, נכון? כן. הופ. הופה. הופה גנץ, אתה אומר. הופה. מה זה היה? כבר התחלתי עם הזה? הופה, ראית איזה עלייה? אופה! יאללה, סתם. יאללה, ודי, מה יש לך להציע? לא. אחר כך שאלת יש לי להציע. שאלת איכותי. נו. מה אתה מנסה לעשות? אני לא הבנתי. מה אתה מנסה להחליק עם התחת? לא הבנתי. וואו. נו. רגע, גם שלט לו... שלט אותו דבר, אותו שלט. יואו, יש לך מזל שזה לא על זמן. די. וואו, לא יודע מה זה. איבדת את התחת שלך. תעזוב איקס, כן, תעזוב איז... טוב, עכשיו אתה יכול לעשות עם מייל. וואי. אתה יכול להשאיר את הווי דבוק למעלה. יואו. נו, סטארט. ניסית להקשות עליי, אה? אוף, לא ראית מה עשיתי. הופ לדו בלו. קפוץ לקחת את הופ לדו. באוויר. זה אדיר. הופ לדו בלו. הופה, הופה. איזה יופי. גאון המציא את המשחק. גאון. גבר מרובין לא הגיע אחד בשני. גאון, איינשטיין רק את הגאון. וואי, זה אחד המשחקים אבל. וואי. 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 איקס, איקס. לא. אתה להקשות על הריסט. אין זונה מסריח עדיין. איי, משהו. אופה! כן, כן, הם מסריח. יש לי נודים. פשוט צופה בנו בכלל? אני לא יודע. איזה משנה לי פה. עוד מעט הסוף כבר אחרי הרעמד הזה. נו. זה היה יום כזה של משחקים. מה זה נתקע? קצת על העיגול. תראה רגע, תעשה רגע רגע ככה. שזה יצא לתפריט ה... רגע. אה, שם. סייך. בי. תקח את A ו-B ביחד, כן. תדביק אותם. זהו. וואי. איקס.
הופה, איך הרגל שלך קפצה ככה, אני לא ראיתי בחיים, אבל אתה יודע. הופה! יא בן, כן, המסריח. הופה! יאי, איזה מסריח. עוד פעם, מה זה כל רע? מה זה נכנע? אני כתבי לא יודע, זה שלא. מה? עשית צעדים של ולס, מה זה? שמת לב שהאז מבסוטה כאילו שכולם מולים לא יגיד? לא אכפת לה. במיוחד שזה ודיק דוחף לה משהו לתחת. מה זה נתקן כל הזמן? עשית זה. לא להעלים מטל סם. נו. יאללה, וואי, וואי. זה היה רולי פול. זהו, תגרי מי... הופה, מוליק. איץ. וואי, מי. או, זה לך טוב יותר, בי. עשיתי לו איזה קשה, ראית? וואי, שים לי מהצד שלא יותר קל להתאפס ממהצד שלי, תסתכל. ברור, כי אני עשיתי את זה. זה כל המטרה. זה. אבל עכשיו זה קצת קשה, כי זה... לא. הוא בעדיק משקר את זה. לא. Yeah.
שלוש שניות ואמרת, אני חייב לך, לא משנה איזה גובה זה יהיה. סולפד. יאללה, עבדי, בהצלחה, אני מקווה שיהיה לך דרך אצלך הביתה היום. יאללה, ביי. אם הוא מצליח, אני מתאבד, כאילו. סביר להניח אותו במשחק הזה, כי הוא חייב לנקום, זה בטוח. איך קוראים לו משחק הזה? איך קוראים לו משחק הזה? כן. Mount Your Friends, אני חושב. קיצר, אם אין לכם את זה באקסבוקס, אז תורידו את זה, זה מצחיק עם חברים, במיוחד תשתו כשאתם משחקים את זה. אנחנו עוד לא שתים, אבל בסדר. תגידו ביי. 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 מה זה משחק?